שלום. שלום, אה, שלום, פרופ' שאול לברן, מומחה להתמכרויות. אכן. אה, כמוני פסיכיאטר, אה, כיף לדבר, וזה לא מקרה אה, שבאנו לשאול אותך. אה, בגלל באמת הקווי הממשק הזה בין, בין אה, אהבה, התאהבות, לב שבור והתמכרות, אז בואו אני רוצה להתחיל ולשאול אותך, מה בעצם דומה ומה שונה בין התמכרות ואהבה, ספציפית בהקשר של לב שבור. אז אני יכול לחשוב על שני הקשרים ככה ראשונים. האחד זה ששניהם כוללים איזשהו עיסוק אינטנסיבי וכפייתי. כלומר, אם מסתכלים על התאהבות, לא על אהבה, אבל על התאהבות, זה שלב שיש בו התרגשות גדולה. סביר שיש הפרשת דופמין, כמו שאנחנו מכירים, בהרבה דברים מענגים. שיש עיסוק רב וזה תופס איזה פוקוס מרכזי בחיים. שאני מסתובב ואני חושב יותר ויותר עליה, עליו. בלב שבור לפעמים זה עוד יותר משמעותי, כי העיסוק הכפייתי גם אין לו שום ביטוי בחיים חוץ מאשר ביני לביני. Mm -hmm. כלומר, בניגוד להתאהבות שיש פה החיזור לפעמים, שיש בה דייטינג, שיש בה מפגשים מיניים, שיש בה פרקטיקה, הרבה פעמים בלב השבור זו אותה אינטנסיביות ואותה כפייתיות, אבל שמופנית כלפי פנים. ורק אתה בתוך עצמך, ואין מי שיוציא אותך מזה. בשאיפה, אם יש אנשים טובים מסביבך וחברים טובים, הם הרבה פעמים יכולים ללוות, אבל אנחנו רואים שהרבה פעמים הם מהווים איזשהו גורם פסיבי מלווה, כלומר, שהם מכילים את מה שאתה אומר, לפעמים מנסים לעודד, אבל הרבה מאוד זה בינך לבין עצמך. במובנים מסוימים אולי, אתה ממשיך ומחיה את בן הזוג שעזב או בת הזוג שעזבה בפנים, בעצם בכפייתיות של זה. אז זה איזשהו הקשר אחד. ההקשר השני, שלי יותר בולט כקלינאי, כי אני רואה את האנשים הרבה פעמים בשלב, מה שנקרא האבל והאובדן של היחסים, זה שמחפשים איזושהי דרך אה, להרגיע את המצוקה. Mm -hmm. ויש דרכים אפקטיביות להרגיע את המצוקה, חלק מהם עוברים דרך חומרים ממכרים או התנהגויות ממכרות. Mm -hmm. אז מצד אחד יש דמיון, ומצד שני זה איזשהו טיפול עצמי בלב שבור, שיכול להתחיל בקטנה. אבל להתפתח למשהו משמעותי. אין אדם שלא נשבר ליבו, וכמעט ואין אדם שלא יישבר ליבו בעתיד. אם אתה צריך לתת את הכללים שלך, של עשה ואל תעשה, לאדם שנשבר ליבו, מה, מה היית אומר? אז הייתי אומר, מבחינת לעשות, קודם כל, מאיזושהי מחשבה של האוניברסליות שהזכרת עכשיו. הדבר הכי בולט הרבה פעמים בלב שבור זה שאני מרגיש לבד. קודם כל, אני כבר חלק מקבוצה מאוד גדולה שנקראת האנושות, שהתמודדה ומתמודדת עם לב שבור. אז לבד אני לא, זה רק פנטזיה, פנטזיה שלילית. אז קודם כל, הנורמליזציה של זה היא מאוד משמעותית. בית האזרחות בי כמשאב, הייתי בסרטים גרועים בחיי, מעצם העובדה שאני נושם עכשיו, אני הרי נס אבולוציוני. אז הייתי בסרטים גרועים בחיי, יש בי משהו שסייע לי להגיע עד הלום, מה זה הדבר הזה? בגדר עשה להקיף באנשים, שבאמת עושים לנו טוב, ועושים לנו טוב אולי אפילו ספציפית בעניין הנרקיסיסטי. כלומר, שבאמת יכולים למלא את החלל הנרקיסיסטי, ושאנחנו נראה את הניצוץ בעיניהם כשמסתכלים עלינו בהקשר של אהבה, ערך, ולחזק את החלקים שכרגע צריכים חיזוק. זה מבחינת השתיים, להיות פעיל. כלומר, לא מדובר על עכשיו קיץ, אני הרבה עם הילדים בים, ובמיוחד את הצעיר מלמד מתי משתלם לנסות לעלות מעל הגל ומתי אתה צולל. בלב שבור הצלילה יכולה להיות ארוכה, ובגלים גדולים לא תמיד יש לך מספיק אוויר כדי להישאר שם למטה, אתה צריך מנגנון לא לצלול יותר מדי עמוק. כלומר, להיות פעיל ולרתום את הסביבה לפעילות. ברגע שאנחנו מתאמים, אפילו ריצת בוקר, עם מישהו, אנחנו כבר שזה יוצרים אקאונטבילית, כלומר הסיכוי שזה יהיה הרבה שזה יותר שזה גדול. הסיכוי בדיוק. <laughs> אז לסגור ביני לביני, במיוחד אגב אם סגרתי בראש ולא כתבתי את זה על דף A4, מחר אני הולכת לבית קפה, מחר לפחות אני יודע מאוד טוב לעבוד על עצמי, ומחר <laughs> אני אומר, אה, לא התכוונתי באמת היום, לא התכוונתי בית קפה, התכוונתי לשתות קפה. כלומר, לגייס את הסביבה כדי ליצור מחויבות ו... לתעד למה אני מחויב, ולראות בזה, אגב, משימה התנהגותית שיש לצידה הישג. כלומר, זה לא רק עמדתי במשימה, זה להסתכל אחר מכן ולהגיד, היה קשה ועשיתי את זה. והמשמעות היא, הנסתרת היא, אני יצור שמסוגל גם להתמודד עם קשיים. והמסר העוד יותר חבוי, גם עם הקושי הזה, כנראה אני אוכל להתמודד, גם אם זה לא מתווך כך. דיברנו על הדברים ששווה להימנע מהם אה, באנלוגיה לגמילה. אם אני נגמל מקוקאין ופעם בשלושה ימים אני מוריד פס, הגמילה הולכת להיות בלתי נסבלת, הרבה יותר קשה. Mm -hmm. ולכן, כמעט, להתנתק. כמעט, כמעט בטוח שתיכשל. בדיוק, ולכן להתנתק. אז אתה אומר שמה שמתחיל בתור לב שבור יכול להפוך אחרי זה להתמכרות לחומר לכל דבר ועניין. אני רוצה לשאול אותך על זה עוד, אבל אני רוצה לשאול עכשיו, מבחינה פסיכיאטרית, כשאתה מסתכל על אדם עם לב שבור, אה, אה, מה אתה יכול להגיד עליו מבחינה פסיכיאטרית? אז יש לנו שתי קטגוריות עיקריות. אחת זה סימפטומים, לדוגמה, אם אנחנו מדברים על דיכאון. הסימפטומים שקשורים לשינה ועיסוק במוות, בריכוז, בחשק מיני. אז אוסף דברים, אוסף סימפטומים שמאפיינים דיכאון, משך זמן מינימלי, אתה יודע כמוני לפחות, שבועיים של סימפטומים כאלה. ותמיד איזושהי פגיעה תפקודית. כלומר, שאם הסבל הוא ביני לביני, אבל מבחינה תעסוקתית, מבחינה משפחתית, מבחינה אקדמית, מבחינה חברתית, אני מתפקד טוב, אני לא אזכה הרבה פעמים לכותרת של הפרעה פסיכיאטרית. אז זה באופן כללי. כאן יש לנו איזשהו רצף בין לב שבור, אבל, שיש ממשק משמעותי ביניהם, ודיכאון. ועל פני הרצף הזה אנחנו נעים. וכשהמצב מגיע לכדי דיכאון של ממש, גם אם זה על רקע פרידה, נטפל בזה כמו דיכאון, לצורך העניין. במקרה אתמול הייתה לי איזושהי שיחה שקשורה לאבל ולאובדן, אבל ממשי, כלומר מוות. והמידה שבה היהדות אפקטיבית בזה שהיא קובעת באופן חיצוני לוח זמנים. מקימים אותך אחרי שבעה ימים, כלומר, אין לך את הלוקסוס להמשיך להתאבל, הקימו אותך. Mm -hmm. אחרי השלושים אתה עובר פאזה, ושנה אתה אומר קדיש במניין, ואחרי שנה אומרים לך, אודו, אתה בעצמך צריך להתקדם. ואחת הדרכים לבחון איפה הפתולוגיה מתחילה, זה אם עמדת בלוח הזמנים ברמה כזו או אחרת, אבל יש איזו בעיטה בטוסיק לצאת מהאבל. שהיא כל כך חשובה. מאוד. נכון, היא כל בלב שבור, היא כל כך חשובה. ואין את זה. כן. ואין מי שיעשה את זה. זאת אומרת, זה, זה מקום שבו הסביבה מוכרחה להתגייס לטובת הבן אדם. לא, yeah, אנחנו... אני חושב שאתה מאוד צודק, וזה אפילו חוזר למה שאמרתי לפני כן בשיחה. הסביבה יכולה לסייע אם היא ממלאת פונקציה כפולה. כלומר, לא רק להיות uh, Good Follower, כלומר, רק להכיל ורק להקשיב, אלא להיות Good Guide. ש- Good Guide מחזיק איזשהו שילוב בין להכיל את הבן אדם לבין לקדם את הבן אדם. והרבה פעמים סביב אבל וסביב לבבות שבורים, הסביבה נשארת ונתקעת רק במקום של תמיכה. וזה לנצל רק חצי מהמשאבים שיש לה, בטח. כי אם הסביבה הייתה מכילה... זה אומר לבן אדם מחיר... באזכרה שלא נגמרת. בדיוק. <laughs> <laughs> אנחנו <laughs> כל הזמן באזכרה, וכל הזמן לא באזכרה, וכן, ואיזה נהדר היה איתו, וכמה חבל שהוא לא פה. ו... עם איזושהי לגיטימציה. לגיטימציה. מתי תצאי, בדיוק, עם לגיטימציה. השאלה, ומתי תצאי ו... ותהיי מוכנה עוד פעם להיכנס לאותו מגרש מסוכן ש... שבו התרסקת פעם קודמת? עם לוח זמנים מאוד אינדיבידואלי. Okay. כלומר, רק את או אתה קובעים את לוח הזמנים. זה ייחשב חוצפה מצד הסביבה להתיימר לתת בזה לוח זמנים יותר. אז אני חושב שדווקא הסביבה כאן יכולה, כמו בטיפול במובן מסוים, ונגזר על אנשים שמנסים לעזור לאלה שמתמודדים לב שבור, להיות בפונקציה של מטפל, בלי ההכשרה הרבה פעמים. אבל ככל שיחזיקו את המתח בין החלל לבין קידום, אני חושב שזה קודם כל, זה, זה יסייע. Okay. השני זה שמה שנתפס אצלי כעוד יותר מורכב מאבל בלבבות שבורים, שאדם עוד חי. כלומר, אני נדרש להתמודד okay. לא רק עם הלב השבור, אלא אני לא באמת יכול להשלים. בתהליך אבל יש גם פרידה מהפנטזיה. מהפנטזיה שהאדם יהיה חלק קונקרטי וממשי שוב בחיי. אני איבדתי <מח> לצערי את אבי, אנחנו מתקרבים ליום האזכרה שלו, <אח> הוא לא יהיה חלק קונקרטי בחיי. הוא ילווה אותי מבפנים, <מח> הוא לא יהיה <יחלה> חלק קונקרטי. <מח> אני נדרשתי לשחרר את הפנטזיה. לעומת זאת, בפרידה ומלבבות שבורים, האתגר הרבה יותר מורכב. אני בו זמנית מתאבל. אבל לפעמים רואה, ובמדיה חברתית רואה, הרבה פעמים עם רואה. רואה, היום עם הפייסבוק, עם הפרצוף שלך, אתה לא סתם רואה, אתה רואה אותו מבלה, נהנה, מחייך. הלכה וחמתך, מה שנקרא. כן, כן. כאן, כאן. לא. אז להשלים תהליך אבל במצב כזה, זה הרבה, הרבה יותר מורכב. הרבה יותר קשה. כן. תשמע, אתה מעלה פה אבל נקודה נורא חשובה, ואני רוצה לשאול אותך עליה. אתה שואל את עצמך, ואנחנו רואים את זה הרבה, כן, יש על זה גם סטטיסטיקות, שאנשים בודקים על האקס או האקסיט שלהם בפייסבוק, ואתה אומר... איך אתה עושה דבר כזה שאתה יודע שגורם לך לכאב? ופה אני רוצה לשאול אותך, דווקא בתור פסיכיאטר שמתעסק בהתמחויות, מה יוצא לאנשים מזה שהם מחטטים עוד פעם בפצע? חיטוט בפצע גורם להפרשה של אנדורפינים, אנדורפינים, ומקלים yeah. על כאב. אז קודם כל, יש בחיטוט בפצע איזושהי דרך מתוחכמת להקל על כאב. זה להפעיל את המנגנון הביולוגי הטבעי שגורם להפגת כאב. זה אחד. שתיים, במובנים מסוימים, ככל שהקשב שלי מתרכז בדבר אחד, אני פחות צריך להתעסק בדברים אחרים. במילים אחרות, ככל שאני מחטט בפצע, פתאום דברים כמו מתי אני חוזר לעבודה, ומה קורה עם הילדים כרגע, או מה קורה עם אימא שלי שהיא בבית אבות בימי הקורונה ואני צריך לדאוג לה, או מה קורה עם התואר שלקחתי סמסטר הפסקה כי הייתי עם לב שבור. אני לא צריך להתעסק עם זה כי כואב לי כאן כרגע, חיטטתי בפצע וכואב לי כאן כרגע. במילים אחרות, בכלכלת הנפש... It almost makes sense במובן מסוים. זה מאפשר לי להישאר במה שמבחוץ נראה כמו בור עמוק מאוד, ובשבילי מהווה איזה סוג של מזור, כי זה מאפשר לי לא להפנות את הקשב לכל אתגרי החיים כרגע. אני משאיר את הקושי באיזושהי רמה אקוטית. כשאני ברמה אקוטית... הבן אדם אומר לעצמו, שקט מתאבלים. שקט מתאבלים. מתאבלים לא עושים כלום. ויותר מזה, במובנים מסוימים, הכפתור... להמשך האבל נמצא אצלי או נמצא על העכבר. Okay. כלומר, שוב, בשונה מאבל רגיל, כל אימת שקשה לי עם הפונקציות האחרות, וזה כמובן לא מודע, אני יכול לחזור להקליק ולחטט בפצע ולהפנות את הקשב. Okay. אז זה נורא מעניין. אז אתה מדבר בעצם לא רק על התמכרות לאהוב או לאהובה שעזבו, אלא גם להתמכרות לסבל. שהסבל הזה גם מביא מזור לדברים מסוימים, ואז אתה אומר, לשם אני הולך כשרע לי. בדיוק. אני חושב שהייתי אפילו שם את הדגש על זה שכמה שזה לא נראה ככה מבחוץ, זו צורה של מזור. מזור מפני דברים אחרים, כולל אפילו טראומות ילדות, מצבים קודמים שבהם היו פרידות קשות. כלומר, התמכרות היא תמיד בסופו של דבר סוג של מזור. איש לא גדל ובגיל שש אומר שאני גדול, אני רוצה להיות מכור. הוא לא רוצה לא רוצה להיות לא, אבל זה גם המכנה המשותף לכל החומרים ולכל ההתנהגויות שממכרים אותנו, שמפחיתים סבל. נכון? אנחנו יודעים את ורובם במנגנון של אנדרופינים באמת. נכון. כן, כן. Uh, להבדיל, uh, כשאנחנו מדברים על חומרים לרוב, ואולי זה מתקשר אפילו לנושא, כשאני חושב על זה, של התאהבות למול uh, לב שבור. כי בחומרים יש פאזה ראשונה של חיזוקים חיוביים. פאזה ראשונה שאני נהנה באופן אקטיבי. Okay. הפאזה השנייה זה מה שנקרא When heaven turns to hell, okay. זה כשאני לא יכול בלי. ואני ממשיך להשתמש רק כדי לשמור על הבייסליין. Okay. Okay. במובנים... אני מסוים לא נותן לך את אותה הנאה של קודם, אבל אתה לא יכול להפסיק. אתה לא יכול להפסיק, כי זה הפך להיות המזור התמידי. במובנים מסוימים, בלב שבור, אין את השלב של העונג, אבל השלב הזה היה בהתאהבות. כלומר, אם מסתכלים על כל מערכת היחסים ברצף, mm. אז כולה במובנים מסוימים באמת דומה יותר לחומר ממכר, כי יש את הפאזה הראשונה של ההיי היחסי, וחלילה, אם יש פרידה, לא תמיד חלילה, אבל אם יש פרידה ולב שבור, אז העיסוק הוא בעיקר כדי להימנע מסבל. יש בו פחות הנאה, אבל יותר הימנעות מסבל. Okay. אז אם ניקח את, ה את האנלוגיה הזאת, וזה יותר מאנלוגיה, אבל אם ניקח אותה עוד שלב אחד הלאה, אז כשאנחנו מדברים על פרידה ולב שבור, בואו נדבר רגע על שלב הקריז, או בשפה שלנו ה-withdrawl, <אז> השלב שבו המכור מנותק מהאספקה של אותו דבר שהוא היה מכור אליו, ועכשיו הוא צריך לעבור תסמונת גמילה. דבר איתי על התסמונת גמילה כלב שבור. אז, <אז> חזרה לעולם האנלוגיות. אם אנחנו מבקשים, או אם אדם מבקש, להיגמל מחומר מסוים, הדרך האופטימלית, זה קודם כל לתת משהו שאו ירגיע את הסימפטומים בינתיים, או יהווה ממש איזשהו תחליף ברמה הביולוגית, רגע, לגבי חומרים, שיישב על אותו קולטן ויפעיל אותם, אבל במידה מתונה, ויהיה יעיל מאוד. אם לא תהיה לו נגישות לחומר. כי אם תהיה נגישות לחומר, וזה יחזיר אותנו עוד רגע למדיות החברתיות, או לשיחות yeah. טלפון yeah. הגביות, yeah. או לסקס הגבי yeah. עם האקס, yeah. Yeah. אז uh, uh, באופן טבעי אנחנו מתחילים את הגמילה כל פעם מחדש. Yeah. Yeah. אם אני עושה אנלוגיה ללב שבור, אז uh, הכוונה לא לסרוגייט, במובן הזה של תחליף, אבל כן לסביבה של אנשים אוהבים שהם לטובתך. כלומר, זה התחליף קודם כל. Yeah. התחליף הוא קודם כל מישהו שייתן לך, יספק לך, קודם כל, אולי את הצרכים הנרקיסיסטיים, היותך בעל ערך עדיין, היותך yeah. אהוב, היותך שייך למשהו. שתיים, לחתוך את הזמינות לחומר הממכר, עיין ערך המדיה החברתית וכך הלאה. אז אם הייתי צריך לעשות גמילה אופטימלית מיחסים, אה, הייתי מציע לאדם להימנע מכל דבר שיכול להוות זמינות. כל שנייה אתה יכול בשני קליקים. לראות איפה הוא עכשיו, מה הוא עושה עכשיו, עם מי הוא נמצא עכשיו. קטסטרופה. באמת קטסטרופה. <laughs> ואולי אחרון, עד כמה שאנחנו אה, יכולים לשלוף פרוטוקול של גמילה מארון הספרים, הוא תמיד צריך להיות מותאם לאדם המסוים. כלומר, הספר כבודו במקומו מונח, אבל שאולי יש אחד, יורם יש אחד, ככה צריך לעבוד. הוא הדין גם לגבי לב שבור. עם כל ההיגיון במה שאמרתי עכשיו, חשוב גם לשאול את האדם, מה יעזור לך כרגע? מה יעזור לך כרגע? כלומר, את מומחית בעצמך כבר 30 שנה. אני אולי מומחה בבריאות נפש, אז בואו נעשה מפגש מומחים, אבל אני לא הייתי בנעליים שלך אף פעם, ובין הספר לבינך, רק את תוכלי לעזור לי לתווך. גם בזה יש איזושהי חשיבות נרקיסיסטית, גם במסגרת טיפולית, כי פתאום האדם מלמד את המטפל, ולא רק איזה שהם יחסים היררכיים או פטרנליסטיים של אה, חד-כיווניות. אז עם כל מה שאמרתי, צריך לשאול את האדם מה יעזור לך או לך. ובעצם עד שאותו אדם לא יכול להגיד באמת, לא רק מהשפה ולחוץ, אני רוצה, אני רוצה להיגמל, יש לנו מעט מאוד עם מה לעבוד. נכון. כן? אז כן. אם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שיש אמביוולנציה, אנחנו יכולים להרשות לעצמנו, א', להכיר בעובדה... שזה מתחבר למה ששוחחנו על גירות בפצע, שקודם כל יוצא לאדם משהו מזה שהוא נשאר במקום הזה. Okay. ואני אומר את זה באמפתיה, כלומר, יוצא משהו מזה. אבל לברר איתו מה יצא לך אם כן תתנתק מהפייסבוק. מה יצא לך, מה יצא לך אם תסרב לפגוש את האקס רק לכוס יין או רק שיקפוץ אלייך. כלומר, להגביר את המוטיבציה כדי לאפשר לאדם לדמיין לראשונה איך ייראו החיים פוסט. כי כרגע הוא בתוך הסחי. אבל ברגע שמתחילים לדמיין מה בעצם החלופות, איך יכולים לראות החיים אחרת, אז אלו דברים שמתחילים להגביר מוטיבציה. החלק השני, שהוא לא פחות משמעותי, שהרבה פעמים אנחנו רואים בהתמכרויות, וגם בלבבות שבורים, מוטיבציה לצאת מהמצב, אבל עם תחושת מסוגלות מאוד נמוכה. כשיש לי מוטיבציה גבוהה ומסוגלות נמוכה, אז אני בעיקר מתוסכל. כן. וכשאני לא מתוסכל, לך, אני, אני, אני עושה לא רגרסיה זה. להתנהגויות כן. פחות טובות. כן, כן אז... ויש פה עוד, עוד צרה נוספת, שכמו שזה תסמונת של דיכאון, כן, הערכה עצמית מופחתת, זה ודאי קורה בלב שבור. כי נכון. כי המסר הוא, לא רצו אותי. אם לא, לא סתם לא רצו אותי, אלא האדם שאותו הכי רציתי לא רצה אותי. ואז המסקנה היא, כנראה שאני לא שווה. והרי הקולות האלה נמצאים, דיברת על הספקטרום הנורמלי של דיכאון, הרי הקולות האלה שאומרים, מצטטים מישהו מהעבר, או איזו תחושה שקיבלת פעם, אני לא שווה כלום, פתאום הקולות האלה בתוך הנשמה צועקים. ואז, מאוד. כשאתה אומר, היכולת לקום מי ירצה אותי, מי, מי, למי אני אהיה נחשק עכשיו, כן? כל כך כל כך קשה. איך אתה מתמודד עם זה בקליניקה? אני בדיוק חושב על הביטוי באנגלית, שאומרים לא רק על לבבות שבורים, בכלל על איזשהו משבר, Come on man, get over it. Yeah. Get over it זה אומר, <laughs> בוא תעבור <laughs> לצד השני של yeah. כל הדבר הזה, yeah. תדלג yeah. מעל כל המהמורות. Yeah. Yeah. אז אני, גם כאיש מקצוע בהתמכרויות, רואה הכל בתור ספקטרום, ושואל את עצמי, קודם כל, האם יש כאן תקיעות, yeah. רגרסיה או תנועה בכיוון הנכון? Yeah. אם היא בכיוון הנכון, אז אנחנו כבר במקום יותר טוב. ולפעמים yeah. כשאנחנו מציבים יעד אה, אה, בלתי ניתן להשגה, ואדם עם לב שבור to get over it זה יעד בלתי ניתן להשגה, <laughs> עצם העובדה שאדם לא עומד במשימה, ממלא אותו או אותה עוד יותר בתחושת אפסות. כלומר, אפילו את המשימה הפשוטה, הרי זה חצי סלנג, גדאובריט, אני לא מסוגל לבצע, זה אומר שאני בכלל תקוע. זה מוריד את תחושת הערך העצמית הפגועה ממילא, וכשיש לנו מסוגלות מאוד נמוכה, הנפש לא סובלת מוטיבציה גבוהה, כי זה משפיל, זה מעליב, אני נורא רוצה to get over it ולא מצליח. אז אני מוריד דווקא את המוטיבציה. אני עושה לעצמי טריק מנטלי, <אח> ואני אומר, טוב, לא נורא, זה בסדר, זה לוקח זמן להתאבל, היינו ביחד שנתיים. <אח> כלומר, אני מרגיע את עצם העובדה שאני לא עושה כלום. <אח> כאיש מקצוע ככל שדווקא בשלבים ראשונים של גיוס לטיפול וגיוס לתהליך קובעים בייבי סטפס, קובעים צעדים קטנים יחסית, <אח> לא איך אתה אה, אה, עובר את זה לחלוטין, אלא במהלך השבוע את יכולה לבחור אה, פעם אחת שתצאי לבית קפה עם חברה, לא כל יום, לא חזרה לתפקוד מלא, כי המטרה היא ביום חמישי בערב להסתכל במראה ולהגיד, וואלה, עשיתי משהו השבוע שלא עשיתי שבוע שעבר. I can do something. לא אני יכולה לעשות הכול, אני יכולה לעשות משהו. אם תחושת המסוגלות תעלה, תחושת הערך העצמי תעלה. זה כבר לא עלבון נרקיסיסטי, אלא איזשהו סיפוק. ועם האוכל הרבה פעמים בא התיאבון. אם מתרכזים... במה אני רוצה להוציא מהחדר, זה כמו לא לחשוב על פיל ורוד. קאונטר פרודקטיב, זה yeah. לא עובד. Yeah. ההתרגזות לא צריכה להיות במה אנחנו מבקשים לעקור, אלא נוצר ואקום בלב שבור. כן, מה שהיה כן. לא קיים תחושת כרגע. תחושת ריק, אתה מקשיב לשירים, וחלק ממה שאנחנו עושים בסדרה הזאת, זה יצאנו למסע בעקבות שירים על לב שבור. Mm -hmm. וזה חוזר על עצמו, וזה חוזר על עצמו כשאנחנו מדברים עם אומנים, על, על תחושת הריק הזאת, שכולנו מכירים אותה, שאפרופו באבל, כן, היה מישהו וצ'יק נעקר לנו מהלב, ומשאיר אחריו חלל כואב ומדמם. אז כן. זה אני חושב הרבה פעמים האקספורציה. זה המקום שבו אנחנו אומרים למטופל שמגיע עם לב שבור או עם התמכרות, אין לי את התשובות. יש לי ניסיון, הרבה ידע לגבי סוג דברים שעזרו להרבה אנשים, אולי מהמחקרים הרבה שעוזרים. עכשיו בואי ביחד נראה מה רלוונטי לגבייך ומה רלוונטי ממש ברחל בתך הקטנה, כשנדמיין את הסיטואציה, כשנסתכל מה עזר בעבר. הרבה פעמים זה לא פעם ראשונה, לצערי, שהלב נשבר. ואם מה? זה לא פעם ראשונה, <laughs> אז זה <הוא laughs> אומר... אשרי האיש. בדיוק, אשרי <laughs> <laughs> האיש. <laughs> אז זה <הוא laughs> אומר שכבר היית בסרט הזה ויצאת. <laughs> מה עזר לצאת אז? כלומר, לראות באדם משאב של עצמו. לא צריך להמציא את הגלגל, כי האוטו הזה נסע בעבר. אז צריך קודם כל לעשות איזשהו תחקיר מה עזר בפעם הקודמת ומה אה, ישים כרגע. Okay. <laughs> <laughs> תגיד, באנלוגיה למתמכרים, אתה נתקל באנשים שהם שבועי לב סדרתיים? ש... שנוטים ליפול לבור הזה יותר מאנשים אחרים? <אח> כן, ולא מעט מהסיבה, אנחנו פתחנו היום את השיחה בינינו על פסיכיאטריה בכלל. חלק לא מבוטל מההפרעות הפסיכיאטריות, או בכלל, אם נהיה כנים, אצל כולנו, דפוסים הם, הם דפוסים שנוטים לחזור על עצמם, בהרבה מאוד מובנים. במינים אחרות, אם אנחנו מתייחסים לרגע, להתמכרות לא רק כאל הפרעה, אלא כאל סימפטום, אז הצרות הראשוניות שבגינן הדבר התפתח, לרוב ממשיכות להתקיים, ומכאן גם הסימפטום. הוא עדין גם בלב שבור. כלומר, הדינמיקה שהביאה את האדם למערכת יחסים מסוימת, שאולי לא הייתה שוויונית, ואולי כן, למצב שבו לעיתים יותר קרובות... היא או הוא לא קראו את הסימנים בזמן והיו בצד הנעזב ולא בצד העוזב. להישאר במערכת היחסים אחרי שכבר יש הרגשה שפג תוקפה של המערכת. אלה ניזונים הרבה פעמים מצרכים. צרכים שיכולים להיות קשורים לתלות, צרכים שיכולים להיות קשורים לערך עצמי, צריכים, אני יודע, דפוסים שחלקם גם יכולים להיות ממש מזוכיסטים לפעמים, כלומר, לא במובן הפיזי, אלא להישאר במקום שלא בהכרח טוב עבורי. אז כל עוד הדפוסים הבסיסיים האלה קיימים, כל עוד הנטיות קיימות, אז תמיד תהיה קרקע פוריה. לכן אני חושב שבכלל אנחנו נוטים לראות דברים סדרתיים, ולכן אנחנו גם מבחינים בין... טיפול ממוקד שעוזר לצאת ממצב נתון, למול טיפול ממושך שמשתדל לשנות אה, דפוסים והרגלים ונטיות. אה, אז האחד חשוב כדי לחזור לתפקוד, והשני חשוב כדי לא לחזור לאותו בור. Okay. תגיד, אתה רואה אצלך בקליניקה הבדלים בין גברים לנשים מבחינת איך... אני יודע שזו הכללה גדולה, כן? ולכל כלל, כמו בדברים האלה, כל כלל תמיד יש שיוצאים מהכלל. אתה צריך להגיד, יש דברים שיותר, או באופן ממוצע, יותר מאפיינים גברים ויותר מאפיינים נשים? כשאתה מסתכל על זה, ואיך... איך... כן, אז גם אני באופן טבעי נדרש להסתייגות הפריורית מההכללה וכך הלאה, אבל אני כן אגיד, באיזשהו מיתוג חיובי אולי של העניין, שאני מתרשם uh, שנשים מצליחות uh, להכיל יותר את האבל שבלב שבור, ולעיתים קרובות בגלל זה גם נשארות קרובות בסיטואציה הזו יותר. במילים אחרות, חוסר היכולת של גברים רבים, ושוב, ההסתייגות ההרגילה מהכללות, גורם לזה שהוואקום לא נשאר רק הרבה זמן. הוא מתמלא במשהו, כן. או בנשים אחרות. Okay. או בחומרים, okay. או בחבר'ה okay. ופוקר, או במשהו, okay. אבל הוא מתמלא. עכשיו אתה פ... מדבר על משהו נורא חשוב שאני פשוט רוצה להעביר עליו מרקר צהוב. עכשיו אתה מדבר על הסכנה הגדולה של גבר בריבאונד. זאת אומרת, הדבר שנשים, אני חושב, בצדק, מזהירות אחת את השנייה, כן, תיזהרי ממנו, כן, הוא רק עכשיו יצא ממערכת יחסים ארוכה. וכמו שאמרת, הוא יכול להיות שהוא צריך למלא את עצמו במשהו, והוא לא כל כך מסתכל על מה, וזה לא, זה עדיין לא אהבתו הגדולה, אל תהיי את הריבאונד שלו. ושזה באופן ממוצע אולי קורה יותר אה, אה, לגברים שיש להם אה, ריבאונדים מאשר לנשים. אין. מה אתה אומר? שהריבאונד הרבה פעמים, לומדים אותו מתוך הכרונולוגיה. האדם עצמו לעיתים קרובות... לא בהכרח אפילו חווה את זה כמילוי חלל זמנים. Mm. ההפך, מילוי החלל האולטימטיבי זה שאני באמת מתאהב. Okay. זה לא רק מין, זה לא רק no יציאות. Perfect, no. במילים אחרות, הרגישות eh, צריכה להיות הרבה יותר גדולה, כי אין תעודת זהות של ריבאונד, הדבר היחיד שמרמז על ריבאונד זה לוח זמנים. ובינינו זה רמז לא רע, לוח זמנים. Mm. כלומר, הפניות של רובנו, יום אחרי שסיימתי משהו, בואו ניקח מקום עבודה, בואו ניקח אה, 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 אפילו אה, טיול, מעבר מנסיעה אחת לחו"ל לנסיעה אחרת, היכולת שלי, יום אחרי שסיימתי משהו, להיות פנוי רגשית למשהו חדש לגמרי, היא יכולת מוגבלת. זה, זה כמו ב... ב יחסי מין טבעים של גבר, שיש תקופה רפרקטורית. כלומר, הגוף, האבולוציה, כיוונו אותנו על לזה שיש, שצריך איזו פאוזה בין אפיזודה לאפיזודה. אז לוח הזמנים לרוב מרמז על זה שבדרך כלל הזמינות היא לא מלאה מיד אחרי פרידה. אני מבין, אני מבין. תראה, אם אנחנו מתייחסים לזה אה, בתור הפרעה או, או בעיה פסיכיאטרית, כן? האם גם טיפול תרופתי יכול לסייע? ואם כן, אז איזה מה ההתנסות שלך? שאלה, זו שאלה מצוינת, כי אני חושב ששנינו יודעים שיש בטיפול תרופתי אה, הנחיות, מתי נכון לתת אותו, ויש הרבה שימוש שאנחנו קוראים לו אוף-לייבל. תחום אפור, בדיוק. תחום אפור. של דברים שכמו שאתה אומר, זה לא... למשל, אנחנו יודעים, אם נתת את הדוגמה הזאת, שתרופות נוגדות דיכאון, שהתוויה שלהן זה דיכאון קליני, יכולות להקל גם במצבים שבהם אין דיכאון מלא, כן, אבל יש משהו בדרך אליו. בדיוק. המקרים הקלים הם מקרי הקצה, הדיכאוני מאוד וכך הלאה. אבל יש, בתחום האפור שהזכרת, הפרדיכאוני, הביטויים הרבה פעמים הם ביטויים של רגישות מאוד מאוד גדולה. אני נפגעת או נפגע מאוד בקלות, אני בוכה או בוכה מאוד בקלות, כן. כלומר... וזה יכול לעכב החלמה, נכון? כי, כי אם את כל כך, ובזכיר כל כך מובן ואנושי, כן? אם את כל כך רגישה לדחייה, את אומרת, אני לא אצא לדייט כי אני לא רוצה את ה-24-48 שעות, שאני מחכה שהוא יעשה לי איזה טקסט, איזה לחמחים. משהו. לחלוטין. כן, אז אני, אני לא מנסה בכלל. וחלק מהמשימה זה להגביר את הסבילות שלך. חד משמעית. כל... במקרים, אגב, יותר קיצוניים אני אפילו לא אצא מהבית לים, בגלל המבטים, כלומר, עוד הרבה לפני דייט. Mm -hmm. לכן ההגדרה מבחינתי כקלינאי היא קודם כל אם התרופה היא בשירות הטיפול והחיים. אם הפנטזיה של המטופל או המטופלת היא, אני אקח את התרופה הזו ואני ארגיש יותר טוב, אני נאלץ להיות הבד גאי ולהגיד, קשרת לנו כתרים שלא מגיעים לנו, we are not that good. לא עובד ככה. אבל אם המטרה היא שבזכות התרופה יהיה פחות מתח או יהיו פחות אימנויות, שתהיה יותר מוטיבציה, אם נוכל להגדיר... את המטרות או את ה-outcomes, לא רק באמצעות הסקאלה של 0 עד 10, איך את מרגישה, אלא מה עשית השבוע, לאן יצאת השבוע, עם מי יצאת השבוע, אז נוכל גם לבחון אם התרופה יעילה. אני כן הייתי מבחין בין תרופות שנותנות הרגעה מיידית, כמו תרופות הרגעה, mm -hmm. שהן הכי אטרקטיביות הרבה פעמים בלב שבור, כי זה ה-Bin Jerry's בשיפור, כן, אבל הן המכרות. כרגע... הבעיה היא, הבעיה היא ששם אתה יכול להחליף התמכרות אחת בהתמכרות אחרת. בדיוק, ולכן okay. אני מבחין בין סוגי תרופות שהן עד כדי כך אפקטיביות מעכשיו לעכשיו, שהן too good, וחודש אחר כך גם לא עשיתי עבודה, כי במובנים מסוימים אני פחות באי נחת. אי נחת זה בסופו של דבר מנוע לשינוי. כשהוא מוגזם, הוא תוקע אותנו. אבל קצת כמו גרף okay. של חרדה מול ביצוע, כשאני okay. בכלל okay. לא באי נחת, סחמק okay. מבסוט, הוא לא okay. צריך okay. לעשות okay. כלום. Okay. אז אנחנו לא מנסים שאדם יהיה בהיעדר אי נחת, כי אי נחת זה מנוע לשינוי. אחת הבעיות עם תרופות הרגעה, או אגב עם גראס אלכוהול במצבים האלה, okay. שאני באמת הרבה פחות באי נחת. Okay. ואז הפוטנציאל לשינוי יותר קטן. And תרופות okay. נוגדות דיכאון לא עושות את זה. כלומר, הן מקטינות את אי הנחת, אבל... לא מטשטשות. ולכן הן גם לא עובדות על המקום. זאת אומרת, הבן אדם לוקח נכון, אותם, נכון. והדבר הראשון שקורה זה הוא מרגיש יותר גרוע. כן? נכון, כי הוא מקבל תופעות לוואי, כן, שמתחילות מיד, וההשפעה הטיפולית, אם תהיה, תהיה בעוד שלושה-ארבעה שבועות. נכון. גם את זה צריך להסביר למישהו שכל דקה נראית לו כמו נצח. למי שהלב שלו שבור, למי שכואב לו, כן, כל דקה נראית כמו נצח. נכון. איך אתה עושה את זה? מה אתה אומר להם? אני... אה... קודם כול... עוסק במה שבעצם דיברנו לפני רגע, שלא יעבוד להיות פסיבי. גם לא עם תרופות. כלומר, בוא נשחרר את הפנטזיה שאני אכלים באופן פסיבי. כן. זה קודם כל קריאה לפעולה. עכשיו, ביחד עם האדם, אני צריך לבחון איזו פעולה היא רלוונטית ואיזה היא ישימה כרגע. אבל גם טיפול תרופתי זה בעצם סוג של הזדמנות לחינוך שפסיביות לא תעבוד כאן. ולכן אתה בשישה שבועות הקרובים צריך להחליט לאיזה פעולות אתה יכול להתגייס וליצור מנגנון שההתנהגות מסייעת לתרופה לסייע להתנהגות. Okay. כלומר, אבל זה, זה מתחבר אפילו לתפיסה שלי בתור סוכן פעיל בחיי. אני המחזאי של ההצגה שנכתבת, ואני לא צופה מהקהל. אז הממשק בין הרגשות שלי, התפקוד שלי והטיפול התרופתי, הוא ממשק משולש. אין לי את הלוקסוס, ואם אני אנצה, זה לא יעבוד להיות גורם פסיבי שמתבונן ומחכה שהתרופה תעבוד עליי. בהרבה מאוד מובנים, אם אנחנו עושים רגע אנלוגיה לעולם ההתמכרויות, אם התאהבות ואהבה יש בה מין ההתמכרות, אז... בהרבה מובנים פרידה ולב שבור זה לעבור גמילה. גמילה תמיד כואבת.